פה יש לנו את ה-UML של הפרויקט, זה המניו שלנו, בסינגל זה שולח לסינגל גיים, אליו עשיתי סקריפט משלו, כי לא הצלחתי לאחד את הגיים לוג'יק. במולטיפלייר שולח לפה, זה משחק עם מולטיפלייר. אופשנס למסך עם שני סליידרים, אחד למיוזיק, אחד לסאונד אפקס. האינפו שולח אותנו לאינפו, וזה הלינק ליוטיוב, וזהו. עכשיו נבדוק האם הסינגל פלייר עובד. אופשנס, מוזיקת רקע, סאונד אפקסים למשחק, סטודנט אינפו, לינק ליוטיוב, סינגל פלייר, האדום ניצח, הכחול ניצח, וחזרה למניו שלנו. עכשיו נראה איך המשחק עובד במולטיפלייר. נעשה 3 מסכים. נעשה ככה שזה יהיה המאסטר, זה מישהו שנכנס, וזה סתם הפלייר שלישי. נגיד זה 8. זה יוצר חדר, זה נכנס לחדר, וזה פשוט יוצר חדר חדש. במאסטר אנחנו תמיד הכחולים, בזה שנכנס אנחנו תמיד האדומים. האדום ניצח, לא משנה איפה נעשה סטארט. והכחול ניצח. פה לא עשיתי כפתור back כי לא היה לי זמן. זה הסקריפטים של ה-main menu. פה יש לנו את הכפתור ללינק ליוטיוב. זה כפתור למעבר של ה-student info. זה מעבר למסך של ה-single player. זה מעבר ל-options. זה מעבר למניו של המולטיפלייר. זה כפתור back. זה סליידר. פה הוא מעדכן את המספר עם הדולר, את ה-value שלו. פה יש לנו את הסיסטם של הסאונדים ומיוזיק. פה הוא מעדכן אותם, משנה. ופה במניו לוג'יק יש לנו פה משתנים. פה ב-Awake יש לנו את הסליידר שלנו. בסטארט, init start. כאן הוא מכבה את כל המסכים שהם לא main menu, עם תחילה של סקרין. פה הוא מדליק ומכבה את האינטראקטיבל של הכפתור play במולטיפלייר. כאן זה שינוי של הסליידר, עדכון של הסליידר. ב-init awake הוא יקבל את הדיקשנרי, שני דיקשנרים, אחד לכל מיני דברים של הפוטון, השני זה לדברים הרגילים של ה-Unity Objects. כאן הוא מעדכן את הסטטוס, האם זה מחובר, מתחבר לסרבר וכל הדברים האלה. פה הוא יוצר את החדר. פה הוא מתחיל את המשחק. פה בקונקט למאסטר הוא עושה את הכפתור לחיץ. פה הוא נכנס ללובי, כאילו כשנכנס ללובי, עושה את זה. פה אם לא מצא חדר, אז הוא יוצר חדש. פה בכניסה לחדר, בודק את הסיסמה ונכנס. אם לא, אז פשוט יוצא. כשהפלייר נכנס, קורא לסטארט גיים. פה הוא מחכה שיהיה 2 אנשים. כשיש כבר 2 אנשים, סוגרים את החדר ומתחילים את המשחק. זה כפתור של הפליי, הופך אותו לבלתי לחיץ ונכנס ללובי. זה הסיסטמה של החלפת מסכים. זה הכפתור back שעובד עם סטאק. זה
כפתור, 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 כפתור. זה הכפתור של ה-Restart Game. פה על הקליק הוא קורא לכל האיבנטים שרשומים עליו בסלוט. פה יש לנו את המשתנים. ב-Awake מכבים את ה-Highlight. פה על הלחיצה הוא עושה את האיבנט עם הסלוט אינדקס שלו, של הטייל שלחצנו. פה זה Set Sprite. פה זה האם זה לחיץ או לא לחיץ. פה על ה-Hover עם המאוס הוא עושה את ה-Highlight. פה הוא מכבה אותו על היציאה. Board State Check. פה הופך את הבורד שלנו למטריצה. פה זה בדיקה האם הוא בתוך הבורד, כאילו בין ה-vid ו-height. פה הוא בודק האם הטייל או הסלוט הוא empty או לא. פה האם לשחקן יש legal move. פה הוא בודק האם הוא empty, אז הוא יכול לשבור אותו, את הטייל, סלוט. פה הוא בודק האם לפלייר הנוכחי יש לאיפה ללכת. פה הוא בודק האם לאויב נשארו moves. Game board. אינם, משתנים. פה זה ה-game board שלנו. פה ב-reset start הוא מאפס את כל כאילו יוצר מחדש את הבורד שלנו. ושם באמצע למעלה ולמטה את הפליירים שלנו. פה זה פונקציית עזר שבודקת האם זה בתוך הגיימבורד, כאילו זה לא שלא יהיה מבחוץ. זה פונקציה כדי לקבל טייל סלוט, כאילו לבדוק האם זה לא שבור או משהו כזה. פה הפונקציה היא שמה את האם זה empty, האם זה broken, האם זה player בסלוט טייל. זה גם פונקציית עזר שבודקת האם הטייל הוא empty. זה פונקציות לקבלת פוזישן של השחקנים. זה לשים את השחקנים. זה הפונקציה שבודקת שהרדיוס של הפלייר הוא 1, כאילו גם דיאגונלי, גם ימינה שמאלה, למעלה למטה. הפונקציה הזאת בודקת האם יש לאיפשהו שהשחקן יכול ללכת, שלא נתקע כאילו. הפונקציה הזאת מחזירה לנו רשימה של כל legal moves, כאילו לאיפה השחקן יכול ללכת ולאיפה לא. בפונקציה הזאת מקבלים את כל הסלוטים שהם empty ומחזירים כליסט. Game Logic Single Player זה הלוגיקה לסינגל פלייר. פה כל מיני משתנים, אינאמים, Enable Disable. בסטארט מכבה את הפופ-אפ, בונה לנו את הבורד עם הדברים הבסיסיים. את זה לא צריך. זה פונקציה של הבניית של הבורד לפי מטריצה. פה אנחנו מזיזים את הקאמרה שיהיה בדיוק באמצע של הבורד. בפונקציה הזאת שמים את הפלייר בבורד. On click restart, אנחנו מאפסים את כל הבורד כאילו, את המשחק. פה הלוגיקה של ה-on click slot, האם המשחק לא יסתיים, האם זה פלייר, ראשון, שני וכל זה. החלק הזה זה ל-move, אם לא move אז הברייק, כאילו התור השני של השחקן. פה זה סתם עדכון טקסט כדי להראות מי עכשיו, כמו פה. פה אנחנו אומרים לבוט שלנו להתחיל עם הקורונטינה. פה ברד טור אנחנו עושים את הלוגיקה של הבוט שבוחרת move רנדומלי. רדרב זה כאילו רפרש של הבוט. לוגיקה, עוד פעם רפרש. פה זה כל מיני בדיקות האם מישהו תקוע, לא תקוע, כדי לדעת מתי המשחק יסתיים, לא יסתיים. פה אנחנו חוזרים לפלייר הראשון. ועוד פעם בדיקה האם מישהו לא, כאילו בודקים האם הכחול הוא לא תקוע. פה ברדרב אנחנו פשוט עושים כמו רפרש כזה. מה ש-empty empty, מה ש-player player, מה ששבור שבור. פה בגיים אובר אנחנו אומרים מי המנצח, עם סאונדים, עם השם של ה-blue או red.
זה פונקציית עזר שבודקת האם הפלייר הוא תקוע. זה גם כל מיני פונקציות קטנות לעזר כדי לקבל את הפלייר, אם לא את השני. פה זה לקבל את השם שלו. וגיים לוג'יק. פה זה החלק של המולטיפלייר. פה זה המשתנים. enable, disable. ב-awake עושה את ה-dictionary, ה-turn manager. בסטארט, init start. מכבים את הפופ-אפ, בונים את הבורד שלנו, שמים את הפליירים, עושים refresh. זה מראה את של מי המוב עכשיו. זה פונקציית בניית של הבורד, כבר ראינו את זה. פה זה הפונקציה שבודקת כדי שהשחקן האחר, שהתור לא שלו, שהוא לא ייגע בבורד ולא יעשה לנו בלגן. את זה ראינו. פה אנחנו בריסטארט. פה אנחנו קוראים שזה יקרה גם למאסטר וגם לפלייר שנכנס, כאילו לכולם. קורא לפונקציה הזאת, הפונקציה הזאת קורא לזאת. פה אנחנו כאילו מאפסים את כל הגיים שלנו. זה כל מיני פונקציות עזר. זה אומר, בודקת is my turn, עם התור של מישהו אחר. פה יש לנו פונקציות לבדיקות. לשים את הפליירים, refresh. מכבה את האינטראקטיביות. זה מראה של מי התור עכשיו. פה זה האם המאסטר אז תתחיל. זה הלוגיקה של ה-on-click slot. זה כבר ראינו. פה is my turn. אם לא אז תצא. במצב של ההליכה זה בודק האם יש legal move, לאיפה ללכת. זה פונקציית עזר. זה הלוגיקה שהוצאנו, שהיא תעבוד פעם למאסטר ופעם לפלייר השני. ב-send move שולחת את ה-move. זה ראינו, זה ראינו, זה גם ראינו, זה גם ראינו פלוס מינוס, ראינו. פה אנחנו מקבלים את הפליירים שלנו בחדר כאילו. לוגיקה של מי המוב עכשיו. פה הפונקציה בודקת של מי התור, כאילו קובעת של מי. פה הפונקציה בודקת של מי התור ומדפיסה של מי התור. זה הפונקציה ל-first turn. זה הסרבר איבנטים. on start game, on tour begin. פה רוב הדברים שעשינו לפי ההקלטה. רק פה זה משנה את ה-move. זה ריק. זה on player move. אומר מי הזה שעשה את ה-move. on player finished, גם לפי ההקלטה, מה שעשינו. וזהו.